זיווה במהירות ובקלות, תכינו מאפה מאוד טעים במילית של גבינות, שמן זית, זיתים, רק תכינו את הירקות החתוכים ואת הביצים הקשות, ואתם מסודרים לערב טעים ומפנק. למילית גביע אחד של גבינה לבנה, 5%, 9% מה שיש לכם, 250 גרם. גבינה בולגרית 50 גרם או לפי הטעם, 50 גרם של גבינה צהובה מגורדת או גבינה צהובה 9% קרועה לחלקים קטנים גם אפשר, כפית של קורנפלור או קמח, ואפשר גם קמח של תפוחי אדמה ואפילו שבבים של פירה ששמים במים, אבל רק את השבבים. מעט מלח, כי זה כבר יש את הגבינה בולגרית, אז להיזהר עם המליחות. פלפל שחור או מה שיש לכם, גרוס או רגיל. שמן זית שתי כפיות, וזהו. מה שאני עושה כעת זה רק מערבבת את כל החומרים. אם זה דליל לכם מידה, אתם יכולים להוסיף עוד כפית של קמח או קורנפלור, זה יהיה בסדר גם. זהו, המלית שלי מוכנה. שרתי מלאווח. המלאווח עדיין מאוד קר, צריך לעבוד איתו שהוא מאוד קר, אחרת זה יהיה מאוד קשה לקיפול. אני מניחה אחד ועוד מלאווח אחד שאני מוציאה מהניילון, הוא מאוד קר אבל הוא לא עדיין סמרטוטי כזה. פה את התפר אני מיישרת, אני רוצה לעבוד עם המלאווח מהר כי אחרת יהיה לי קשה לגלגל. אני מניחה מהמלית שהכנו קודם, המלית מספיקה לכ-3 מלאווחים, 3 זיבות. עכשיו מה שנותר לי לעשות זה פשוט קצת לפזר זיתים או פרוסות או ככה מגולנים, טבעות, מה שיש לכם, אפשר גם לוותר, לא חייבים. ועכשיו אני מתחילה במלאכת הקיפול, קודם כל את הצדדים ולאחר מכן את השוליים, והנייר יעזור לי פשוט לגלגל בצורה הזו. אם הבצק שלכם קצת נהיה לכם יותר מדי דביק, להכניס אותו למקרר או למקפיא ככה שהוא יתפרר טוב, ואז ניתן יהיה קצת למתוח כי זה מנה מאוד גדולה. זהו, עכשיו מה שנותר לי לעשות זה פשוט לקחת תבנית, להרים את הזיבה, לסדר כשהתפר כלפי מטה בצורה הזו ולמרוח בביצה שאני קצת דיללתי אותה עם מים, בצורה הזו. עכשיו מה שאני עושה, אני מפזרת צומסום. ואני רוצה גם לפנק, אז אני לוקחת גבינה צהובה ומגרדת קצת מעל. זהו, מחממים תנור לחום גבוה של 170-180 מעלות והופיעים משהו בסביבות
25 דקות, עד אשר הזיבה שלנו ככה אפויה גם פנימה, גם בבחוץ, היא צריכה להיות זהובה ויפה. זהו, יש לנו ארוחת ערב מאוד מאוד טעימה, בקלי קלות. ממלאווח, זיבה טעימה. הזיבות נאפות להם בתנור, זיבות במילית של גבינות, שמן זית וזיתים, מאוד טעימות ופריחות, תגישו עם ירקות וביצים. זיבה במהירות ובקלות, תכינו מאפה מאוד טעים, במילית של גבינות, שמן זית, זיתים, רק תכינו את הירקות החתוכים ואת הביצים הקשות, ואתם מסודרים לערב טעים ומפנק.